שלום אייל פרץ. שלום גם לך. מה מריץ אותך לפעול למען יהדות טורקיה? בכזה מרץ. עכשיו סיירנו במקום, ראיתי את המפעל. מה מריץ אותך? קודם כל זו שאלה שאני נשאל עליה חדשות לבקרים. יש בזה איזה משהו לא ברור מבחור יחסית צעיר, שככה מקדיש את רוב זמנו הפנוי, וגם שלא פנוי, לטובת המשימה הזאת. אני חייב להודות שהכל התחיל לגמרי במקרה. אני ביקרתי באיסטנבול ומאוד התלהבתי מאיסטנבול כמקום מאוד יפה, ואז גם נזכרתי שאבא שלי הגיע מאזמיר ושבכלל אני ממוצא טורקי. ניסיתי קצת לברר על על המורשת, על העבר, על ההיסטוריה של יהדות טורקיה. גיליתי שאין בעצם מקום שדאג להנציח את מורשת יהדות טורקיה, ואיכשהו ממש במקרה החלטתי לעשות איזה ערב ככה לכבוד יוצא טורקיה שהתפתח לכדי עמותה. ואחת מהמטרות המרכזיות שהצבתי במטרות העמותה הייתה בעצם להקים את המרכז למורשת יהדות טורקיה, שבעצם ינציח את ההיסטוריה, את המורשת, את התרבות של אלה שבאו מטורקיה. אתה עצמך יליד הארץ. אני יליד ישראל, כן. וההורים? אבא שלי, כמו שאמרתי, יליד איזמיר, ואמא שלי גם נולדה בארץ. היא לא טורקיה. לא ממוצא טורקי. יפה. למרות שהיא טורקולוגית לא פחות מאבא שלי, היא כתבה ספר שאם תרצה אני אפילו אראה לך. זה הספר שכתבה אמא שלי, שנקרא יהדות טורקיה מציון לציונות. זה ספר שמונה 450 עמוד, שמספר בעצם את הסיפור בעצם של יהדות טורקיה, את סיפור של העולים שהגיעו לארץ, את המנהגים, את השירים, את המתכונים. גם יש פה אלמנטים היסטוריים, בעצם ספרד, טורקיה, ישראל ויהדות טורקיה כיום. איך הסקת את המבנה עצמו? המבנה עצמו בעצם היו, זה היה גן נטוש, גן ילדים, שאני בתור ילד הייתי מגיע לכאן לגן. איכשהו התברר לי שהמבנה הזה נמטש והיה נטוש 10 שנים והפך למפגע סביבתי. הנרקומנים היו משתמשים במבנה הזה למטרות לא חיוביות. ופניתי לראש עיריית יהוד, מר יוסי בן דוד, ובעצם עד עכשיו הוא ראש העיר? עד עכשיו הוא ראש העיר, והצעתי לו בעצם להפוך את המקום הזה למרכז מורשת יהדות טורקיה. כידוע, יהוד הוקמה על ידי יהדות טורקיה, והיא בעצם היישוב באחוזים המוכלס ביותר ביהדות טורקיה. זה גם לדעתי אחד היישובים הדוברי לדינו הגדולים ביותר בארץ. לכן חשבתי שראוי ונכון ביהוד, במקום המאוד מיוחד הזה, בהקשר של יהדות טורקיה, בעצם להפוך את המקום הנטוש והמפגע הסביבתי הזה למרכז מורשת. מה היעדים שלך כאן? מה אתה רוצה עוד להשיג שלא השגת? קודם כל, אנחנו עוסקים בכמה מישורים בעמותה באופן כללי. המישור הראשון הוא בעצם מישור מחקרי בכלל. אנחנו עושים סיפורים של אנשים, עושים חפצים, והמרכז הזה אמור בעצם להכיל גם את הסיפורים, גם את החפצים, גם את בעצם להוות איזה אבן שואבת לכל הסיפור עצמו של יהדות טורקיה. אז כמו שאמרתי, מישור אחד שאנחנו פועלים בו זה מחקר. מישור שני שאנחנו פועלים בו זה תרבות ופנאי וחברה. אנחנו מייצרים המון פעילויות חברתיות, תרבותיות, יהודיות למען יוצא טורקיה. אם זה נשפים, אם זה הרצאות, אם זה כנסים, אם זה ערבי חברה מסוגים שונים, ימי טיול לגיבוש הקהילה וכו'. וזה מישור שני, שזה אנחנו מטפלים בנושא החברתי. במישור השלישי אנחנו בעצם הקמנו את המרכז הזה, שהוא, כמו שראיתם, גם אנחנו מעבירים בו קורסים, יש לנו מקהלה בלדינו, יש לנו תיאטרון שאנחנו מנסים להקים בלדינו, יש לנו ביום, באולם כנסים, יש לנו מועדון קשישים שאנחנו מפעילים, גם בבוקר וגם אחר הצהריים.
זה המישור השלישי שאנחנו פועלים בו, זה המרכז. המישור הרביעי הוא לקידום הידידות בין העמים, ישראל-טורקיה. כידוע אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה ביחסי ישראל-טורקיה, ואנחנו מנסים לשמר ככל שניתן קשרי ידידות. אנחנו מארחים משלחות רבות שמגיעות מטורקיה. לפני כמה ימים ארחנו משלחת שהגיעה אומנם מארצות הברית, אבל שהיא מעורבת קהילה יהודית, טורקית, ובשוטף אנחנו מארחים תקשורת שמגיעה מטורקיה, משלחות של סטודנטים, משלחות של אנשי מקצוע, וזה מחמם את הלב את הטורקים לראות שיש בארץ גם הערכה רבה לאבי האומה שלהם, לאטאטורק, ובכלל שיש פה מקום שהוא מאוד טורקי, וכשהם חוזרים לשם הם מספרים וכו'. זה הגיע לתקשורת הטורקית? בוודאי, בוודאי. אנחנו מאוד נוכחים גם באתרי אינטרנט טורקים, גם בתקשורת כתובה וגם באלקטרונית. מקורות המימון של המקום? אנחנו, אבל רגע, לפני שנגיע למקורות המימון, אתה שאלת אותי שאלה, מה היעדים? אז כן. לפני היעדים, סיפרתי לך מה אנחנו עושים כן, נכון כן. להיום. השאיפות שלי לעמותה לעתיד זה בעצם להפוך את המרכז הזה להרבה יותר עשיר מבחינת תוכן, להגדיל אותו, להרחיב אותו ולהפוך אותו למקום ראוי יותר להנציח את מורשת יהדות טורקיה. לעניין מקורות המימון, אנחנו בעיקרון משתדלים מאוד לממן את עצמנו. זה אומר שאנחנו גובים דמי חבר מכל חבר בעמותה. אנחנו כמובן גובים על דמי השתתפות, אנחנו נתמכים על ידי משרד התרבות, הרשות הלאומית לתרבות הלדינו תומכת בנו כמה שהיא יכולה. יצחק נבון היה פה? בוודאי, הוא היה פה כמה פעמים והוא נתן הרצאה. היה פה גם משה שאול, היה פה גם, היו פה לפחות 7-8 שרים, לפחות 20 חברי כנסת. אנחנו בעצם משתדלים לארח ומה שנקרא להביא לתודעת הציבור את קיום המקום, ובעצם כך אנחנו מאפשרים גם לאנשים להיות חלק מהפעילות שלנו וגם להיות חלק מהעשייה, שזה לא פחות חשוב. אנחנו כל הזמן מרחיבים את מעגל האנשים שמסייעים לנו. ההתכנסות, מה התדירות של ההתכנסות פה של החברים? קודם כל, כמו שאמרתי, המועדון קשישים הוא קורה כל יום. הקורס טורקית קורה פעמיים בשבוע. כשיש קורס בלדינו זה קורה פעם בשבוע. מה שנקרא קבוצת שוחרי הלדינו מתכנסת בערך פעם בחודש בתקופות הקיץ, זאת אומרת אנחנו מדברים מאזור אפריל-מאי ועד דצמבר, זאת אומרת כמעט כל השנה. אנחנו הרצאות בנושאים שונים שלא קשורים ללדינו אנחנו עושים גם אחת לכמה זמן. בקיצור, על בסיס קבוע יש פה פעילות לפחות פעמיים בחודש. אני לא מדבר על הפעילות שהן היום מאוד, אלא על המעבר לזה שפעמיים בחודש. יפה מאוד, יפה מאוד. מאוד מרשים. המרכז שאתה עומד בו מאוד מרשים. וראוי שיבואו יותר מבקרים. דוברי לדינו, לא דווקא מיוצאי טורקיה. אני, בהקשר הזה, היה לנו מחשבה כבר הרבה מאוד זמן לקרוא לזה מרכז יוצא ספרד, או מרכז יהדות טורקיה וספרד, או כל מיני מחשבות. אין ספק שיהדות טורקיה היא נדבך מרכזי במגורשי ספרד, ואנחנו נשמח ושמחים תמיד, וזה גם קורה בפועל, לארח את כל מי שדובר לדינו, וכל מי שהמורשת של דוברי הלדינו מעניינת אותו. כולנו ספרדים, נשמח מאוד לארח תמיד כל פעילות לדינו, אנחנו נשמח גם לסייע לפעילויות לדינו ובעצם לארח ולאחסן פעילויות לדינו גם של אחרים ולא רק שלנו, אנחנו ללא תמורה, כן? ולא שאנחנו... יפה מאוד.
תודה רבה לך, אייל פרץ. תודה גם לך.